מול הבנדה, מולה זה שורש ובנדה זה קשירה, אז זה קשירה של השורש, אבל בשביל להבין את זה אנחנו צריכים לדבר רגע על בנדות באופן כללי. בנדות זה תרגולים שנכנסים בתוך התחום של ההאטה יוגה כמו שאמרנו, והמטרה שלהם זה לווסת את הפרנה, לאפשר לנו לייצב את הזרימה של הפרנה במערכת, ככה שהיא לא תהיה אה, בחוסר יציבות. ולא תשפיע על ההכרה שלנו למצב של חוסר יציבות. התיאוריה מאחורי זה אומרת, וזה מופיע באחת היוגה פרטיפיקה, שכשהפרנה נעה במערכת, כשהפרנה זורמת, אז גם ההכרה נעה. וכשהפרנה מתייצבת, גם ההכרה מתייצבת. אז זה שוב מראה לנו את העבודה הזאת מהגס אל המועדן. אנחנו עובדים דרך השפעה על הפרנה. על האנרגיה של הגוף, על הזרימה של האנרגיה בגוף, כדי להשפיע בסופו של דבר על היציבות של ההכרה, ובעצם להכין אותנו לשלב של הרג'ה יוגה. אז הבנדות עוזרות לנו לייצב את הזרימה של הפרנה במערכת, בעיקר על ידי זה שהן מבסטות את הזרימה של הפרנה בנדים, נדים זה ערוצי האנרגיה, הערוצים של הפרנה. במערכת שלנו והן בעיקר מכוונות ללפתוח את הערוץ פרנה המרכזי את הנאדי המרכזי שנקרא סושומנה שהוא מוודא שכשהפרנה זורמת בו מושגת יציבות בזרימה של הפרנה שזה לא בנאדי הימני שזה עוררות ולא בנאדי השמאלי שזה פסיביות אלא משהו מאוזן אז ברגע שאנחנו מביאים את הפרנה שתזרום בערוץ המרכזי בסושומנה אנחנו בעצם מוודאים שיש יציבות בפרנה ולכן משיגים יציבות בהכרה או דרך זה משיגים את היציבות בהכרה עכשיו המצב ההתחלתי שלנו של הזרימה של הפרנה במערכת זה שפעם הפרנה זורמת בערוץ הימני בנאדי הימני שנקרא פינגלה ולפעמים הפרנה זורמת בערוץ השמאלי שנקרא אידה, וכל הזמן משתנה ובעצם יש הרבה חוסר יציבות פעם זה בעוררות ופעם ברגיעה וזה כל הזמן משתנה אז זה במצב הרגיל ובנוסף לזה הערוץ המרכזי הסושומנה הוא לא פתוח הוא חסום או לא בהכרח פתוח ולכן אנחנו רוצים לעשות איזה שהם תרגולים מקדימים שיפתחו את הערוץ המרכזי, את הסושומנה ואז הפרנה תזרום דרכו במקום להיות בשני הקיצוניות הזה של הערוץ הימני או הערוץ השמאלי. התרגילים האלה שפותחים את הערוץ המרכזי נקראים בנדות, קשירות. למה קשירות בעצם? מה הרעיון פה? אנחנו יכולים לדמיין שפרנה רוצה כל הזמן לזרום והיא זורמת ממש כמו בצינור, אבל יש חסימות לאורך הצינור. ואז בשביל לס... ל... לפתוח את החסימות האלה, הבנדות מציעות לנו טכניקה מאוד נחמדה, הן אומרות בואו נפעיל לחץ על הצינור באזור מסוים, נ... כמו נכווץ אותו, או כן, נהדק אותו, נקשור אותו, נייצר ב... ב... בזכות הקשירה הזאת, בזכות החסימה שאנחנו עושים באופן יזום בצינור, אנחנו בעצם מונעים את הזרימה של הפרנה, מה שמייצר כביכול לחץ מאוד מאוד גדול של פרנה, או אם נדמה את זה לצינור מים, אני עושה כן, חסימה בצינור, מה שייצר לחץ מאוד גדול של מים בקצה אחד, ואז כשאני משחררת את החסימה, הלחץ הזה של המים שנוצר יזרום בצינור בכוח ובעצם ינקה אותו. אז הקשירות הבנדות האלה שאנחנו עושים זה לצורך בעצם חסימה רק לצורך הגברה של הזרימה של הפרנה כדי שכשהפרנה תעבור היא תנקה כבר הזרם הזה כבר ינקה את כל הצינור ובעצם יפתח אותו. אז יש לנו שלוש בנדות שאנחנו יכולים לעשות בשלושה מקומות לאורך הנאדי המרכזי הזה שנקרא סושומנה הקשירה התחתונה הראשונה נקראת מולה בנדה, זה קשירה בעצם של השורש וזה איסוף של הפתחים התחתונים שלנו, בעצם קשירה של האזור התחתון, איסוף של הפתחים התחתונים, אנחנו מוציאים אוויר וקושרים, אוספים את הפתחים, מחזיקים אותם אסופים למשך כמה זמן, לא יותר מדי, כן, מחזיקים אותם אסופים ואז משחררים, וכשאנחנו משחררים אנחנו נרגיש את הזרימה הזאת של הפרנה ובעצם פותחים את החסימות שיש באזור התחתון. אז זאת המולה בנדה. בנדה נוספת שיש לנו זה אודיאנה בנדה. אנחנו עושים קשירה באזור פה של השרעפת. השר מושכים אותה ממש פנימה ומעלה שוב פעם עם הנשיפה בסוף הנשיפה אוספים אותה למעלה ומחזיקים אותה ככה קשורה שוב למשך כמה זמן, לא יותר מדי, ומחזיקים אה, כמה רגעים, ואז כשאנחנו משחררים את הבנדה אנחנו נרגיש את הזרימה של הפרנה ממשיכה בערוץ המרכזי, אז ממש כזה מרגישים את הפתיחה, מרגישים את כל העוררות הזאת של הפרנה, ובנדה נוספת שיש לנו, ג'לנדרה בנדה, באזור פה של הגרון, שאותה אנחנו דווקא עושים בשאיפה, מכניסים אוויר וקושרים את האזור הזה פה, מחזיקים אותו קשור כמה רגעים, ואז משחררים ונרגיש את הזרימה. Eh, מעלה בהמשך עד לקודקוד הראש בעצם ובצורה כזאת אנחנו פותחים את הערוץ המרכזי את הסושומנה ומוודאים שהפרנה תשהה בו בצורה תזרום בו בצורה טובה ובעצם זה מבטא לנו את הדואליות הזאת ומביא ליציבות הזאת של הפרנה שכמו שאמרתי מביאה ליציבות של ההכרה. בדרך כלל כשאנחנו מתרגלים את הבנדות אנחנו נתחיל מהבנדה התחתונה נעשה שם את הקשירה ונשחרר ואחר כך את הבנדה המרכזית ובסוף את הבנדה של הגרון ואנחנו יכולים גם לעשות את שלושתם יחד זה נקרא מה הבנדה הבנדה הגדולה ואז אנחנו קושרים את התחתונה קושרים יש כזה סדר קושרים את התחתונה את העליונה ואת המרכזית מחזיקים את הכל קשור ומשחררים ונרגיש את הזרימה של הפרנה בכל המערכת עכשיו אני את הבנדות Uh, כמובן כדאי לתרגל רק עם הנחיות של מורה שיודע לתרגל uh, בנדות. Uh, הרבה פעמים אתם תראו שיש שיעורים של הטה יוגה שבהם מנחים להחזיק כל הזמן את המול הבנדה אסופה. זו לא המטרה, המטרה זה לא להחזיק אותה כל הזמן אסופה אלא לאסוף ולשחרר כי זה האיסוף והשחרור שמאפשרים את הזרימה החזקה ואת הניקוי של הערוץ. אז אנחנו לא צריכים כל הזמן להחזיק את הבנדה אסופה ולתרגל ככה אלא להחזיק ב... בתנוחות מסוימות ואז גם תמיד לדעת לשחרר. ואת ה... אז את המול הבנדה אנחנו יכולים גם לשלב בתוך התרגול של התנוחות אבל את ה... אודיאנה ואת הג'לנדרה אנחנו אה, מתרגלים בישיבה או בעמידה אה, אפשר גם לתרגל אבל אנחנו מתרגלים את זה בנפרד לא בתוך תנוחות נוספות אלא כשעמוד השדרה שלנו ארוך ואז אנחנו מיישמים את הבנדות אז אנחנו לא נתרגל עכשיו את הבנדות <laughs> אנחנו צריכים ככה עבודה יותר קרובה אה, אבל אם אתם רוצים מורה שיודע להנחות את הבנדות אפשר אה, כמובן תעבדו איתו אבל חשוב לי להגיד Uh, זה לא הכרחי העבודה עם בנדות היא באמת לא הכרחית בשביל הדרך השלמה של היוגה מסיבה פשוטה. האחת היוגה היא עובדת היא אומרת בוא נייצר את היציבות של ההכרה באמצעים עקיפים ואז אנחנו עושים את כל העבודה הזאת עם כל התנוחות וכל הנשימות וכל הבנדות והקריאות הניקויים ועושים משקיעים הרבה מאוד מאמץ בשביל בסופו של דבר לייצב את הפרנה כדי לייצב את ההכרה וזו דרך ארוכה ומסורבלת, היא מתאימה להרבה אנשים אבל הרבה פעמים היא דורשת יותר מדי מיומנות וזמן. שלעומת זאת הראג'ה יוגה השלב השני שבו אנחנו לומדים לעבוד ישירות עם תשומת הלב, לעבוד ישירות עם ההכרה, הוא אמנם דורש מאיתנו הכנה מסוימת אבל בסופו של דבר הוא משהו הרבה יותר נגיש ודורש משמעותית פחות מיומנות ונותן לנו פירות מיידיים. אז eh, אני מוצאת, תוך כל האלימות שלי, שאני משתמשת בתנוחות ובפרניימות בצורה eh, ראשונית או בסיסית כדי להביא לאיזושהי יציבות בהכרה, אבל לא נדרש כל העבודה עם הבנדות והקריאות וכל הדברים המורכבים האלה. אחרי שהשגנו טיפה, פיתחנו קצת סדווה עם החטא יוגה, כבר אפשר לגשת ישירות לרג'ה יוגה, ולא סתם הרג'ה יוגה נקראת דרך המלך. כי היא לוקחת אותנו ישירות ליכולת של הסמאדי שאנחנו צריכים בסופו של דבר ואני לא צריכה לחכות שהפרנה תתייצב במערכת כדי שהסמאדי יקרה באופן ספונטני. אז לא לדאוג אם אתם לא מכירים את התרגול של הבנדות, אם אף פעם לא קיבלתם הנחיה מקרוב ואם אתם לא מיישמים את זה בתרגול היומיומי שלכם זה ממש לא נדרש. אנחנו מספיק לנו לעבוד קצת עם הגוף לעבוד קצת עם פרנא ימה להשיג יציבות מסוימת ואחר כך כבר ישר לגשת לרג'ה יוגה לעבודה ישירות עם ההכרה שלנו. אז ככה הסבר קצר וקולע על השימוש בבנדות וספציפית וספ השימוש במול הבנדה.